שלום לכם וברוכים הבאים למלכודת המיינקראפט. מצטער אם משהו קצת מפריע לכם, אני פשוט מצלם את זה בדיוק מאייפד. בואו נראה איך זה עובד. אוקיי, אבל טוב, זה לא חשוב. אוקיי, בואו נראה לכם מה צריך. נתחיל. איזה בלוק שאתם רוצים, לא חשוב איזה, אני נגיד לקחתי ברזל, לוחית לחץ, לא חשוב, רק שיהיה אפשר להיות עליה, פיסטון רגיל, רדסטון, פיטר, סטיקי פיסטון, ואת המיטה זה סתם לא צריך. אוקיי, אז אני בניתי את זה רק עכשיו, אז אני לפעמים מסתכל על זה, אוקיי? טוב, רק שנייה משהו כאן. אני מנסה למצוא תנוחה לאייפד. טוב, מתחילים. מצטער אם יהפך ללילה, אז פשוט לא יכול לכתוב פקודות. אם מישהו יכול לכתוב לי בפקודות איך לכתוב את הפקודות, או רק שנייה. באמת אני מצטער, אבל רק רגע. פתח את זה. וכן, אפשר למצוא עיר גם בגיימוד למי שלא יודע. מצאתי את העיר הזאת כשסתם טיילתי במקום. שנייה. לא, באמת שבניתי את זה היום, נשבע לכם. לא, תראו, ברגע שאתם מסיימים את זה, מה שאני עשיתי, אז שימו רק מהצד, תראו, ככה, ואז תפתחו את זה. תראו. ככה, ואז תפתחו את המקום הזה כאן. מצטער. ואז את שני אלה. ככה בדיוק זה יצא לכם. אם זה לא יוצא לכם ככה, זה לא כל כך נורא. מצטער אם יש כמה עיכובים, כי ממש האייפד הזה טיפונת הרוס, בגלל זה ננסה ליישר כאן את הכל. מכאן, ואז אתם באים מכאן, ולא חשוב לאיזה אור, טוב, דווקא כן חשוב, אבל תראו, ישר ממש כאן, אתם ככה, מצטער, אבל אני בקושי זוכר איך לעשות את זה לבד. ואני גם מצטער אם אתם מתאמצים מדי. גם אותי זה מעצבן. אתם שמים כאן עוד קומה שזה חשוב. ככה. וצריך שיהיה בלוק
לא, רגע. סורי באמת. ככה. אוקיי, רק שנייה. ככה זה צריך לצאת לכם. מצטער אם לא ראיתם כמה חלקים, פשוט תכתבו בתגובות ואני אצלם את הסרטון הזה מחדש. עכשיו תראו, מהלוחית צריך לצאת 3 רדסטונים. כאן, מכאן, מכאן, ואז דרך כאן. סליחה, אבל זה צריך להיות רחוק באחד מהפיסטון. ככה. מצטער. רק שנייה, אני חוזר. אוקיי, אני כאן. זה אמור לצאת לכם ככה. בשני, קליק אחד. רק שנייה. מצטער. הלו. אני עושה סרטון ליוטיוב. מה? אני עושה סרטון ליוטיוב על מלכודת כזאת. אתה יכול לחזור אחר כך? אני יש לך קצת מסך, אני אסתכל. אני אשתיק את המיקרופון, אבל אני אסתכל. סבבה? כן. אני מפסיק את המיקרופון. כבר התחלת לצלם? כן. ממזמן. אז
את משתף טוב, מסך? אני ממש מצטער. מה? את משתף מסך? רגע, אני רק רוצה לסיים את ה... לא, רק תשתף מסך, כאילו, אני רוצה להסתכל. לא, רגע. הנה. ככה הולכים. וסיימנו. בואו נבדוק. למען האמת זה לא... שנייה, לבדוק מה הבעיה. לא... הנה הבעיה. צריכים לשים את הסטיקי פיסטון. כאן. ושנייה. לא, אני באמת מצטער לכל מי שצופה. בניתי את זה רק היום. אוקיי, עכשיו... אתם יכולים לשבור את זה אם אתם רוצים, כי זה לא ממש חשוב. ככה. עכשיו... מצטער. יופי. ושתשימו עוד אחד כאן. ככה, עכשיו בואו נבדוק איך זה עובד. יופי, מצוין, רואים? ותגישו תלונות עם מה שלא היה בסדר. ביי!